אומרים שאומרים כבר היה בבאולינג היום בבוקר, לשחק באולינג. אתה בווידאו? לא, בבית ספר פרטי אחר יותר קרוב? אמא? מה? לא, בבית ספר פרטי יותר קרוב? מה? איזה פדיחה? למה את צוחקת? מה, לא הבנת את הבדיחה? מה, כאילו איפה קצת? לא, לא הפקעתי. לא הפקעתי צחוק סביב לדבר את הפדחה? לא, אני צוחקת. מסכים בכל מאוד נעימי. מה? למדתי בקרון ברון, וכל בנה איזה שמסיפה. היא כאילו הייתה כמו נעמת כזה. נעמת? מה אתה שואל? איך הוא מדבר על זה? נעמת, אומייגד. זאת הכי הכי בו. מה זה, מה יש להם? מה קורה? מה יש להם? אז הם מצלם אותי. Thank you.